אני חייב לספר לכם על בחור שפגשתי אתמול ואיך לא להתנהג בעסקים. אז זה התחיל ככה. התחיל ככה שהוא התקשר אליי וניסה להתקשר אליי כמה פעמים, וכל פעם אני קובע איתו שעה והוא לא מתקשר אליי בשעה שקבענו. אחרי שכבר קבענו מתי לדבר, קבענו להיפגש. הפגישה נדחתה פעמיים, ותמיד זה היה משהו כמו באותו יום. וגם כשהוא קובע איתי, זה מסוג האנשים שאומרים, טוב, אנחנו קובעים, אבל טנטטיבית, אני אודיע לך באותו יום. אני אומר לו, תשמע, אחי, היומן שלי מלא שבועיים קדימה, או שאנחנו קובעים או שלא קובעים. אז הוא אומר, טוב, קובעים, ואז מודיע לי באותו יום, תשמע, בגלל זה אמרתי לך טנטטיבית, כי בסוף אני לא מצליח להגיע. בפעם האחרונה אמרתי לו, תשמע, אם עוד פעם אחת אתה מבריז לי ככה שעה לפני, אני כונס אותך בארוחה. אז הוא צחק ואמר, אין בעיה, אני לא מבריז לך. ומה אתם חושבים קרה? ביום של הפגישה הוא התחיל להגיד לי שיש לו קלקול קיבה ואולי אפשר לדחות את זה טיפה, וזה דרך אגב מה שהיה שם מוזר, כי הקלקול קיבה בשעה שקבענו לא הפריע, הוא רק הפריע מאוחר יותר, או הפוך, לא משנה, הצליח לבלבל אתכם גם אותי. אבל זה לא נגמר שם, שהוא ניסה להזיז שעות, אמרתי לו לא, זה השעה, אלא הוא אז שאל אותי מה הכתובת, ואז אמרתי לו מה הכתובת להגיע, ואז הוא שאל מה הכתובת לחנייה. ואז הוא מגיע לחנייה והוא מתקשר אליי והוא אומר לי, רגע, איזה חניון זה? אני אומר לו, זה הכתובת, אתה בכתובת? הוא אומר לי, כן. מקריא לי מה כתוב על השער? אני אומר לו, תיכנס. הוא אומר לי, אבל איך נכנסים? אני אומר לו, יש אינטרקום, תצלצל. אז אומר לי, טוב, אבל איפה מכנים? אני אומר לו, בחנייה, למטה, יכוונו אותך. זה נגמר בזה שמהחניון הוא מתקשר אליי, הוא אומר, אני רואה פה שלטים לסקסס סנטר, אבל איך עולים אליך למשרד? אני לא מוצא את הדלת. עכשיו, אתה רבק, אתה בחניון. זה לא מגרש כדורגל, חניון, אני הייתי מתבייש לעשות שיחה כזאת. בקיצור, בסופו של דבר הוא הגיע. אבל אני יכול להגיד לכם שזה מסוג הפגישות שכבר כשהבן אדם מגיע, אתה לא בפול מוטיבציה לעשות איתו עסקים, כי אתה אומר, אם רבק הבן אדם לא מסוגל לעמוד בזמנים, לקבוע פגישה ולמצוא איפה הכניסה לחנייה, וכשהוא בחניון שלך הוא לא מוצא את המשרד, בוא נגיד שזה סוג האנשים שלא הייתי שם את כספי על לנהל את העסק שלי. מה שאני אומר בסופו של דבר, חברים, תשימו לב על הרושם הראשוני שאתם עושים. אני באופן אישי מעדיף להסתכל, להגיע לפני רבע שעה, ולחפש בעצמי את הכניסה לבניין, ולחפש בעצמי את החנייה. העיקר לא לעשות פדיחות כאלה עצמי, גם כשאני לא מוצא. לעומת זאת, יש אנשים שאתם רואים שברגע הכי קטן של קושי, שיכול להיות שבאמת הוא לא מצא את זה באותו רגע, אולי החניון אפילו היה חשוך, אז הוא פשוט מתקשר. אז בסופו של דבר, חברים, שימו לב, כי מה שמצחיק זה אפילו עכשיו אני נזכר שהוא שאל מה הכתובת של החניון גם כשהוא הגיע, כי הוא ברחוב, ואז אני שולח לו בוואטסאפ, מכירים את זה שעושים ככה למעלה, אז אני מראה לו שאת הכתובת שלחתי לו עוד לפני שהוא הגיע, כבר מזמן. בקיצור, תהיו רציניים אם אתם בעסקים, אם לא, אז אולי אתם צריכים להיות שכירים. יאללה, שיהיה אחלה יום. ביי.